תחושת החיסרון תהיה לך אין לו בחורה, לא? זהו, אז בגלל זה אני אומר, תחושת חיסרון זה... אז מה הפתרון? אתה יודע למה תמיד יש לך תחושה חיסרון? כן. יש עוד משהו שהוא תמיד קיים. הביטחון העצמי שלך. תתרכזו טוב טוב. בן אדם אומר, תמיד יש לי תחושת חיסרון. בוא נבדוק מה עוד יש לך תמיד. אתה תמיד בטוח במה שאתה חושב שהוא נכון. הדבר שאתה הכי בטוח בו, הוא זה שגורם לכך שתמיד יהיה לך תחושת חיסרון. תתרכז טוב. אני תמיד, בן אדם אומר, אני תמיד חושב שיש חיסרון, כי אני תמיד בטוח שמה שהשכל שלי אומר לי זה נכון. אתה חושב שאתה בן אדם חכם? אני לא רוצה להשוויץ. אתה לא רוצה להשוויץ. אז השוויצת לרעה. הסיבה שתמיד יהיה לך חיסרון, זה כי אתה חושב שאתה חכם, אתה חושב שאתה כל כך חכם על הדבר שאתה אפילו לא רוצה להשוויץ. למרות שהוא לא רוצה להשוויץ, אבל זה אחלה של ההשפצות. כן. זה השפצה הכי גרועה. לא, זה אולי לפי הרגש, אולי לפי מה שקיבלתם מהרגש, נראה לכם שאני... לא, כי לפעמים זה לא המילים, זה מה שאתם מקבלים מהמילים. בוא אני אשתחצה לך. אני חושב שאני יותר גרוע ממך, בכל התחומים. זה גם יותר טוב, אבל גם בכל התחומים, ואני חושב שזה לא משנה מה שאמרתי. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב. אני אומר כזה דבר. התחושה שתמיד יש לך ריקנות ומרחבות, היא נובעת מכך שיש משהו שאתה צריך לפצח אותו. זה השכל שלך. השכל שאומר, מה שיש פה לא נמצא פה. השכל שאומר, לא יכול להיות שאני נמצא גם פה וגם שם. לא יכול להיות. השכל שאומר, לא יכול להיות שמה שקרה אתמול קורה עכשיו. וגם לא קורה עכשיו. יש לך שכל, אתה לא בנהל טיפש. אל זלזל בעצמך. אני אומר על הציניות, אני אומר על הציניות, אבל תקשיב, אמרנו לכולם יש שכל, שהשכל לא נותן להם להשתגע. לא נותן לבן אדם, אומר, לא, מה זה, זה לא הגיוני. יש בתוכך משהו שאתה ממש בטוח בו. לדוגמה, אתה בטוח שלא יכול להיות שגם היא נמצאת איתך וגם לא נמצאת איתך. אתה אומר, תראה, יכול להיות שהיא איתי, יכול להיות שהיא לא איתי. יכול להיות שהיא גם איתי וגם לא איתי, זה לא יכול להיות. הדברים שאתה כל כך בטוח בהם, הם אלה שאחראים לכך. אתה תמיד בטוח בזה שלא יכול להיות שיש בהם זה אחד, ולכן אתה תמיד בטוח שחסר משהו. אתה מבין את הנקודה? אתה מדבר על תת-מודה, לא על המודע. אתה מדבר על משהו שהוא יותר קו, יותר ארדיסק מהדברים. הוא בתת-מודה של התת-מודה. יש את ההיגיון הבריא שלי, ולפי ההיגיון הבריא אני יכול לשחק אותה עכשיו לגאון. לפי ההיגיון הבריא, נכון. אבל במה קורה, יש דברים שהם... מפנים, כאילו, והם לא משתנים מהר כל כך, יש להם הרבה לוקח. לא שהם לא משתנים מהר, הם נשארים איתך תמיד, נשארים איתך תמיד. לאט לאט הם מתחילים... נכון, בדיוק, אבל אם זה עזרים אותם, האמונות שאתה תופס את העולם, שאתה יוצא לעולם, שאתה יוצא מהדלת, שאתה נכנס בדלת, האמונות. אתה חווה את המציאות, הנה המציאות. אתה חווה את זה בצורה מסוימת, לפי מה אתה חווה את זה, לפי מה שאתה מבין. אם אתה מבין שפה אין מזרקה, אז אתה אומר אין פה מזרקה. אם אתה מבין שיש, אתה חושב שיש. אם אתה חושב שרק יש, רק אין. ואם אתה מבין שאין ועדיין אתה יש לך תחושת לב שיש. כאילו, כי זה כבר אתה... אבל זה גם לא משהו. לא, ולא, ולא. אם אתה חושב שרק יש, זה לא טוב. אם אתה חושב שרק... אם אתה חושב שאין, זה רע. אבל גם אם אתה חושב שרק יש, זה גם בעיה. אתה אומר, למה אין לי פה מקום בבית? אם אתה חושב שרק יש, זה גם חיסרון, אתה מבין? גם אם אתה מרגיש שיש, דוגמה, אם נגיד אתה חושב שכולם שונאים אותך זה בעיה, אבל אם אתה חושב שכולם אוהבים אותך זה גם בעיה, כי זה משעמם אותך, אני אומר. אז אם אתה יודע, כולם אוהבים אותי, זה לא מעניין. כולם שונאים אותך, אבל גם... וגם אין לזה משמעות בכלל. לא, נגיד, לא, בסדר, לא משנה, אותו דבר. יש מקום לכל, שתי הצדדים. מה שאני בא להגיד, זה ככל שאתה יותר בטוח שיש בעיות במציאות, ככה אתה יותר חווה איזה ריקנות פנימית, וככה אתה יותר רוצה להכיר את הבחורה. זה הרעיון. עכשיו, יש פה שתי פרספקטיבות. אם אתה תגיע למצב שמבחינתך הכל שווה באותו מידה, אתה גם לא תוכל. אתה לא תעשה שום דבר. יש, אתה לא תברח. יש פה שתי פרספקטיבות. הפרספקטיבה הפנימית, אתה צריך בסופו של תהליך להמשיך לחזר אחרי הבחורה אם תרצה, אבל שזה יבוא מתוך מקום של שקל פנימי, לא מתוך מקום של דיון חייב, כאילו... זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו אומלל. הבנת, זה לא מחויב, זה אפשרי. אפשרי שאני אחזר לחוויה, אפשרי שלא, אבל זה לא מחויב. ואיך... הנה, והוא אומר שזה בכלל לא בעיה להיות מחויב. עדיין הוא אומר לך... לא, אומלל.
מה הבעיה להיות אומלל? לא, זה משפע מאוד להיות אומלל, אומלל. גם אומלל זה בסדר, השאלה באיזה עוצמה. עוצמה שאתה כבר כזה... תשיב, אין שום בעיה להיות אומלל, אבל יש דרך לא להיות אומלל. בסדר? אני מתבלך, אין שום בעיה, זה בסדר גמור. אתה עשיתי תרגיל, נגיד להגיד לא חסר לי כלום, נגיד לחזור על המשפט הזה ולהתכוון אליו, לא חסר לי כלום, הכל מושלם. כאילו הכל בסדר. לחצי הכוס אומר לה על זה. זה לא עובד אבל, כי זה לא. אני אומר, וזה כאילו עושה את זה ככה, זה תחושה כמו של אלכוהול, שאתה מרגיש קצת נחמד, אבל זה עדיין לא מתקן דברים כאלה. כי אם כואב לך רגל, אז אתה יכול להגיד לא כואב לי, לא כזה, לא לסחר לי, לא כואב לי, מה לעשות, כואב לי. הכי טוב זה לשאול למה אני חושב שחסר לי, למה בשכל תשאל, למה אני חושב, מי חושב שחסר? השכל. פשוט תשאל בשכל למה אני חושב שחסר לי. מה חסר לך בחיים לדוגמה? כעיקרון, נראה לי ש... רק להרגיש תמיד את תחושת המלאה, הנה, אני בא איתך על לעומק של הרצון, לא בא איתך על שטויות, על כסף. אז מה בעצם חסר לך? להרגיש ש... למה אתה לא מרגיש את זה? כי מה חסר לך? הנה, יש מציאות. תרגיש את זה, תרגיש שיש לך הכל, מה חסר? זה כאילו, זה עובדה, זה עובדה שחסר. זה ככה, לא, רק... אבל מה חסר? לא, לי זה עובדה שחסר. אבל מה חסר? חסר משהו שמלא את החור הזה לפני. לא, אבל למה יש חור מלכתחילה? יש לי מציאות. למה אתה מרגיש חיסרון? מה חסר? איפה? אתה רואה פה משהו שחסר? איפה יש פה חסרונות? איפה אתה אומר חסרונות? בפנים אני מרגיש חסרונות. למה? לא רואה אותם. אתה לא רואה שום חיסרון בעולם? אוקיי, אתה מרגיש חיסרונות? בחוץ, כלפי חוץ אני לא רואה חיסרונות. כי לא רואה אולי, אבל זה... אתה יודע למה אתה מרגיש חיסרונות? כי בכל דבר יש חיסרונות. אתה פגשת משהו שאין בו חיסרונות. זה לא מסובך למצוא חיסרונות. כל דבר יש בו חיסרונות. זה לא כל כך קשה למצוא חיסרונות. זה לא צריך מיומנות כל כך גדולה. אתה טוען בעצם לאהוב את החור הזה. לאהוב את זה שיש לי חור. לא אמרתי לאהוב. לא. קודם כל בוא נבין למה יש תחושה של חיסרון. להבין את החור הזה. יש תחושה של חיסרון, כי בכל דבר יש חיסרון. יש סיפור של רבי נחמן, שהוא מספר שהיה בן המלך, שנסע ללמוד לימודים אקדמיים באיפשהו. וחזר ולמד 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 וחזר. ואז שהוא חזר, הוא אמר לאבא שלו, בוא נראה לך כמה אני חכם. ואז מה הוא עשה? ואז הוא לקח ובנה מנורה, זה נקרא סיפור המנורה. הוא בנה מנורה, חנוכיה כזאת, איזה משהו, והציג אותו לרעבה. ואז הוא אמר לו, עכשיו תראה, תביא לפה את כל האנשים הכי חכמים שלך, ותראה מה הם יגידו על זה. עכשיו באו כל האנשים החכמים, והתחילו להגיד איזה מנורה יפה, איזה מנורה יפה, כמה הוא חכם, כמה הוא חכם. אחר כך, המלך, חשב, אולי מחניפים לי, אולי לא נעים להם להגיד לי תענו בפנים. אז הוא כזה עשה בירור, והוא גילה שהם ממש לא מרוצים במנורה הזאת. כל אחד ואחד יש לו איזה חיסרון. כל אחד אומר, זה איזה מנורה, זה גרוע, זה גרוע, זה גרוע, זה גרוע. עד כדי כך שלכולם היה תלונות על המנורה הזאת, כולם היה להם תלונות. ואז זה נקרא מנורת החסרונות. ואז המלך בא לבן שלו ואומר, תגיד לי, מה הסיפור הזה? מה זה הדבר הזה? בנית מנורה שכולם רואים בחסרונות. אז הוא אמר לו, תדע לך, הם לא רואים את החסרונות של המנורה. זו מנורה מאוד מתוחכמת, הם רואים את החסרונות של עצמם. מה זאת אומרת, רואים את החסרונות של עצמם? כי הוא אמר לו, תשים לב, שזה לא שכולם אומרים שיש חיסרון מסוים. זה כל אחד אומר שיש חיסרון אחר. כאילו כל אחד אומר, הנה, כאילו כל אחד את החיסרון שלו רואה במנורה. זה כאילו כמו שמתי ראי, וכל אחד מה שלא מציב לו בעצמו, הוא אומר, תראה, לא מציב לו, לא מציב לו, לא מציב לו. שומרים חז"ל, הפוסל במור הפוסל. כן. עכשיו, ובזה בעצם הם פסלו במומה. כי אם הוא פוסל במור פוסל, אז שאתה פוסל את השם פוסל, פסל את עצמך. זה עצמו פוסל עצמו. נכון. עכשיו, אז הבן אמר לאבא שלו, אמר לו, תראה, זה מנורה שהיא מאוד מתוחכמת, כי בעצם כל אחד רואה את החיסרון של עצמו, אבל הוא אומר לו, אבל אתה רוצה לדעת את האמת? אם אני רוצה, אני יכול לבנות מנורה שאף אחד לא יראה בשום חיסרון. עכשיו, מה הכוונה, מה הפירוש של הדבר, מה הכוונה? הכוונה היא שכל אחד רואה תמיד חיסרון, תמיד אתה תראה חיסרון כלשהו. אמרנו, זה לא בא למצוא חיסרונות, תמיד אפשר למצוא חיסרונות. ומחויב שיהיה חסרונות. המנורה יש בה רק חסרונות אפילו. היא עשויה, המנורה עשויה מהחסרונות של כולם. הוא אומר, הלכתי לבדוק מה כל אחד דפוק, הרכבתי את זה למנורה אחת.
כאילו, זה עשוי מחסרונות. הוא אומר, אבל הרעיון הוא שהחסרונות לא מחויבים. זאת אומרת, לא מחויב שתחשוב שזה חיסרון. אם אתה משתמש בשכל שלך, כפי שאתה משתמש בו היום, אתה תמשיך לראות את החסרונות. אבל אם אתה תפעיל את השכל על כל דבר, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, אתה בסוף תגיע למצב שלא תבדיל בכלל בין הדבר להיפוכו. שלא תבדיל בין הדבר להיפוכו, אז בעצם יצאנו מהחסרונות. אתה לא מכיר שיש לך כאילו תחושה של דחייה לגבי משהו, שמשהו שאתה לא... אתה דוחה משהו? אני אשכה יותר את זה, תחושה שאתה לא אוהב משהו? לא, אתה פספסת משהו בסיסי. אני לדוגמה לא אוהב את זה שאתה לא מבין אותי. בגלל זה אני מנסה להסביר לך, אותי. לא, תביא משהו, יש פה שתי פרספקטיבות. הפרספקטיבה החיצונית, אני רוצה, אני עובדה שאני מדבר איתך עכשיו, רוצה, עושה הכל. אבל בפרספקטיבה הפנימית, יש גם את המקום שאומר, אני לא יודע שום דבר, יש, אין, לא אכפת לי. אתה מבין את הכוונה? הכי טוב, הכי רע, לא יודע מה שאתה רוצה, לא משנה. לא יודע. אותו דבר. אותו דבר, לא יודע פירושו אותו דבר, אבל לא יודע, זה משהו אחר. אוקיי, מה הבנת? תסביר. אני הבנתי שאתה אומר בעצם שגם החיסרון של המנורה והחיסרון שיש לנו בחיים, אנחנו לא חייבים לראות אותו כחיסרון. אנחנו יכולים להגיד שזה... זה לא בהכרח חיסרון. אתה לא יכול להגיד, אתה צריך לבדוק את זה. אז, כי אתה לא חייב להרגיש שזה חיסרון. יכול להרגיש שזה בעצם... שזה פעם חיסרון ופעם זה לא חיסרון. ובמה זה תלוי? זה תלוי ב... וכמה אתה מפעיל את השכל, בדיוק, מה זאת אומרת פרקטית? וגם בו זמנית. מה זאת אומרת פרקטית? לקחת את החיסרון ולשאול האם הוא חיסרון, ואז אתה תגלה שבטוח שהוא חיסרון, ואז תמשיך לשאול ותגלה שהוא לא חיסרון. אבל הוא מתחלף. במהלך היום החיסרון הזה מתחלף. מה לדוגמה? פעם הוא מרגיש שחיסרון, פעם הוא מרגיש מלא. עכשיו, עכשיו יש לך חיסרון שאתה לא בבית, כשאתה בבית יש לך חיסרון שאתה לא פה. אבל אם אתה תפעיל את השכל עד הסוף, אתה תגלה שזה לא משנה, ואז פה אין חיסרון ושם אין חיסרון. ואז אם אתה באמת תחווה שאין שום חיסרון בשום דבר, אז אתה כבר בן אדם חופשי.